זה מצלם? אוקיי, אני רוצה להגיד משהו. קודם כל, אני רוצה להגיד למאקים שלנו, למאקים של מחלקה אחת, ככה. עד מתי? כמה עוד? עד מתי? אני עייף. אני עייף מת, אתם לא מבינים, אני עייף, המפקד יוסי, אני עייף, עד מתי המפקד יוסי? אוקיי, עכשיו זה לסמל המחלקה, זה לסמל, תקשיב, תשמע, אני עייף, אין לי כוח יותר, עד מתי, יא חתיכת צעיר, אתה צעיר מסריח, זה מה שאתה, אוקיי? עכשיו זה לכל הסרספים ולרס"פ, תשמעו, אתם צעירים מסריחים, אני עייף, עד מתי וכמה עוד, הבנתם? זה בשבילכם, ולסיום, לכל המפלג, לכל המפקדים, לכולם, עד מתי, כמה עוד, אני עייף, כואב לך משהו? מאמה עוף. כואב לך משהו בגוף? מה זאת אומרת? משהו, ברגל אולי. מה? גוסידן, עניינים. נכון, כואבות לי הרגליים, אני עייף, אין לי כוח. מה שבתוך הרגליים. נכון, רגע, מה יש בתוך הרגליים? יש, אני יודע, עצם, איפה כולם, כל הקצינים, איפה כולם? קיצור חווה את זה, אבל אתה לא מראה את זה לאף אחד. לכל המפלג, אחי. מה רציתי עוד משהו? משהו לרס"ר. זרוק לו כמה מילים. מה, לרס"ר? כן. לא, מה פתאום, אני לא מדבר עם הרס"ר. לא, נו. אתה גנוב, תגיד לי. אתה רוצה לסבך אותי פה? לממח, משהו. ממח היחידי שאני אוהב. כן. אבל ממח איפה כולם, ממח? אבל זה באמת איפה כולם אם אתה אומר על הממח. עד מתי אוגוסט 09? עד מתי אוגוסט 9 עייפים, קיצור. אנחנו תשושים עד המוות. יאללה. ביי ביי.